ראש חודש אסור בתענית, ויש המתענים בראש חודש ניסן, הועיל ומתו בו בני אהרון, ולדידן שב ואל תעשה עדיף. ואין לטענות גם בראש חודש ניסן אפילו תענית של יום פטירת אב ואם, ולכן נמחל יום פקודת השנה בראש חודש, יקדימו להתענות בערב ראש חודש. אין גוזרין על הציבור להתענות בראש חודש. אם נשבע להתענות כך וכך ימים, ואירע בהם ראש חודש, השבועה חלה עליו. מתענים תענית חלום בראש חודש, וקל וחומר משבת. ומכל מקום צריך להתענות אחר כך בימי החול, לחפר על שהתענה בראש חודש וביטל עונג ראש חודש. ואם קשה לו להתענות, יכול לפדות את הצום כפי שווי האוכל שיוכל באותו יום. אין אומרים וידוי ונפילת אפיים בראש חודש, ולא במנחה שלפניו, ואין אומרים בו מזמור יענך השם ביום צרה, ומזמור תפילה לדוד. אף בזמן הזה מותר לערוך הספד בראש חודש ובכל המועד על תלמיד חכם, שגם בזמן הזה יש לנו דין תלמיד חכם, וכן מותר להספיד חכם בפניו בחנוכה או בפורים אף בזמן הזה, ואומרים עליו תפילת צידוק הדין. ומכל מקום המבייש תלמיד חכם בזמן הזה, אין מוציאים מידו את הכנס. אין עולים לבית הקברות בראש חודש אם מתעוררים לבכי, ואבלים המסיימים את שבעת ימי האבלות שלהם בראש חודש, לא יקדימו לעלות לקבר בערב ראש חודש שהוא תוך השבעה שלהם, אלא ידחו את העלייה לקבר לאחר ראש חודש, אולם אבלים הצריכים לנסוע לחוץ לארץ מיד בסיום השבעה, יש להקל להם לעלות לקבר בתוך השבעה, ובראש חודש לא יביאו עצמם לידי בכי, שאף על פי שאין יוצאים מהבית תוך שבעה ימי אבלות, בעלייה לקבר כשאי אפשר באופן אחר יש להקל. אין להקים מצבה בראש חודש אם מתעוררים לבכי. מצווה להרבות בסעודת ראש חודש, ואף שמעיקר הדין אין חיוב לאכול בו פת, מכל מקום המוציא הוצאות על סעודת ראש חודש וסועד את ליבו בטוב, הרי זה משובח, ובלבד שיכוון למצווה. מה שמרבה בסעודת ראש חודש ביום די בכך, ואינו צריך להרבות גם בסעודת ליל ראש חודש, שעיקר מצוות סעודת ראש חודש היא ביום. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.